שיעור בשפה לכיתה ה' בנושא כתיבה טיעונית. האם קרה לכם שהתווכחתם עם חבר ורציתם להוכיח את צדקתכם? בדיוק לשם כך נועדה הכתיבה הטיעונית, לשכנע את הקורא בצדקת טענתכם. טקסט טיעוני מציג את דעתו, השקפתו האישית של הכותב בנושא מסוים. בטקסט מסוג זה יש הבעה סובייקטיבית. מטרתו של הכותב היא לשכנע את הקורא. סוג זה של כתיבה מתאפיין בהצגת הנושא, כתיבת טיעונים, דעות, מסקנות והמלצות. כיצד עושים זאת? קיימות דרכים מגוונות לכתוב פסקת טיעון, אולם המכנה המשותף להן הוא הרכיבים. נתייחס למילה טיעונית. השורש של המילה טיעונית זה ת' עין נון. ת', טענה. ברוב המקרים הטענה נתונה לנו במטלה. עלינו להעתיק אותה או לשכתב אותה, לכתוב מחדש. הטענה משמשת כפתיח לפסקת טיעון. עין, עמדה. בכתיבת טיעון אנו נדרשים להביע עמדה לגבי הטענה שניתנה. אני מסכים, אינני מסכים עם הטענה הזו, אני תומך, אני מתנגד, וכל מה שאתם צריכים לעשות בשלב זה. רק להביע את עמדתכם. נון, נימוק, זהו השלב החשוב ביותר. שכן, עליכם לנמק את עמדתכם, לחזק אותה, עליכם להביא 2 נימוקים לפחות, או נימוק אחד מפורט ומנוסח היטב, וגם להציג דוגמה אשר תמחיש את הנימוק. בנימוקים עליכם להקפיד להשתמש במילות קישור רלוונטיות. ראשית, נוסף על כך, כמו כן ועוד. ולהקפיד על סימני פיסוק. זכרו, בכתיבת טיעון המטרה היא לשכנע את הקורא שהטענה שלכם היא נכונה. נתייחס למבנה הפסקה. ראשית, משפט הפתיחה, מלווה ברעיון המרכזי. לאחר מכן, עליכם לפרט, לנמק, להסביר וללוות את ההסבר בדוגמאות. לא לשכוח את משפט הסיום, המלצה או מסקנה או סיכום כלשהו. נקודות אחיזה במאמר טיעון. בפסקת הפתיחה, הצגת הנושא, הבעיה או התופעה, רקע לנושא ניתן להיעזר בכתוב בשאלה, הצגת טענת הכותב ללא נימוקים עדיין, אני תומך או אני מתנגד. לדוגמה, לאחרונה רבו הוויכוחים סביב הנושא האם, או לאחרונה עולה הנושא. אחרי שהעליתם את הנושא וכתבתם מה בדיוק הנושא, עליכם לציין אם אתם תומכים או מתנגדים לטענה הזו. מילים שעוזרות לנו בהצגת הטענה. לדעת הכותב, לדעתי, טענתי היא ש, אני סבור ש, אני חושב ש, דעתי על, אני חושב ש, אני תומך כי או מפני ש, אני מתנגד כי או מפני ש. גוף, הצגת נימוקים ודוגמאות, חיזוק טענת הכותב, מסבירים את הטענה, כותבים נימוקים, מוסיפים עובדות, נתונים ודוגמאות שמוכיחות אותה. לדוגמה, להוכחת טענתי אציג כמה נימוקים. הנימוק הראשון הוא, או את טענתי אחזק בעזרת מספר נימוקים. בראש וראשונה, להמחשת דברים מביא כמה דוגמאות, או למשל, לדוגמה, כמו כן או בנוסף לכך, דוגמה לכך היא. מילים לביסוס הטענה. הנימוקים לטענה הם כתיבת הנמקה פלוס דוגמה, נתונים, מילות קישור מפני ש, כי, מכיוון ש, לכן ומשום ש. פסקת סיום, כתיבת מסקנה או המלצה, הצעה לפתרון, ולכן אני מציע או אני ממליץ ש. מילים שעוזרות לכתיבת סיום, מסקנה או המלצה. המסקנה היא, מהדברים נובע ש,
לאור כל זאת הכותבת ממליצה כי לסיכום ניתן לומר ש, או מכאן ניתן להסיק ש, או לכן אני חושב ש. ביטויים העוזרים לזהות טקסט טיעוני. ביטויים אופייניים לציון דעת טענה הם, לדעתי, אני חושב, חושבת ש, נראה ש, מן הראוי ש, צריך ל, יש לי, אין לי. ביטויים אופייניים לציון נימוקים, סיבות, הם, משום ש, כיוון ש, היות ש. ביטויים אופייניים לציון דוגמאות, הם, למשל, כגון, לדוגמה. ביטויים אופייניים לציון מסקנות, הם, לכן, משום כן, יוצא ש, מכאן נובע, המסקנה היא, אם כן. ביטויים אופייניים לציון המלצות, הם, רצוי ל, אני מציע ש, חשוב ש, ניתן לומר, מן הראוי ל. משימת כתיבה. בבית ספרנו העלו הצעה לוותר על הטיול השנתי, ולתרום את הכסף לקניית ספרים ומשחקים לילדים בבתי חולים. כתבו מכתב למנהלת בית הספר, ובו הציגו את דעתכם בנושא. כתבו את הצעתכם ושלבו בכתיבתכם נימוקים כדי לשכנע את הקוראים לקבל את דעתכם. כתבו לפחות בין 5 ל7 שורות, ועלו לענן. שתפו אותי בדרייב. בהצלחה.